היום ה-320 למלחמה, הצפון בוער, מטח כבד מלבנון, כ-50 רקטות נורו לגולן, בתים עלו באש בקצרין. בתגובה צהל חיסל פעיל בכוח קוץ של משמרות המהפכה של איראן בצידון שבדרום לבנון. מיד ראש מועצת קצרין בריאיון. העסקה לשחרור חטופים והפסקת אש נמצאת על סף קריסה. כך מעריכים בכירים בישראל ובארצות הברית. שיחות התיווך צפויות להתחדש בימים הקרובים בקהיר. החשש של המתווכות הוא שאם חמאס לא יתקרב להסכמות, האזור כולו עלול להידרדר למלחמה. מחאה נגד ראש אמ"ן הנכנס. משפחות התצפיתניות שנרצחו בבסיס נחל עוז בשבעה באוקטובר הגיעו הבוקר לשער קפלן בקריה בתל אביב במחאה על קידומו של תת אלוף שלומי בינדר לראש אמן. הם קראו לראש אמן היוצא אהרון חליבה, לא נשחרר אותך. שלום לכם וצהריים טובים. הזירה המרכזית יום רביעי, מאז שעות הבוקר אזור הצפון תחת התקפות בלתי פוסקות, ירי חיזבאללה לאזורים נרחבים ואזרחיים. אנחנו מיד נתעדכן משם באמצעות ראש עיריית קצרין, אבל תחילה אנחנו פה אליכם באולפן, אפרת אביבי, ערוץ כנסת, יובל קרני, ידיעות אחרונות. שלום. עם הדאגה בבוקר הזה לקריסת עסקת החטופים, דאגה שמשמיעים גם בכירים בישראל וגם בארצות הברית, וחלק מהדברים מתפרסמים באתר האמריקאי פוליטיקו. כן, דיווחים מהבוקר, אגב, דיווחים שסותרים קצת את רוח הימים הראשונים של המסע ומתן, שאפילו ראש הממשלה בעצמו דיבר על אופטימיות, מזכיר המדינה האמריקני בלינקן, שאמר שדיווח למשפחות החטופים, המשפחות עם האזרחות האמריקאית, שהוא נפגש איתן, הוא דיווח על מגמה חיובית, והיום צריך לומר, זה לא רק היום, זה כבר התחיל אתמול, כששמענו דיווחים סותרים, מה אמר נתניהו בלינקן, מה אמר נתניהו למשפחות מפורום תקווה וגבורה, על כך שלא מוכן יהיה לוותר על ציר פילדלפי ועל מסדרון נצרים וכולי. אז כמו שאמרת, אתר פוליטיקו מצטט גורמים בכירים ישראלים ואמריקאים שאומרים שהעסקה הזאת על סף קריסה, כשבעצם הטענה אומרת שחמאס לא מוכן להתגמש, לא מוכן לקבל. לא טענה, חמאס אומר, אנחנו דוחים את זה. כן, אוקיי. חמאס בהודעות רשמיות. נכון, אבל צריך גם לומר שיש גם בישראל, יש גם את הטענות על כך שנתניהו משמיע לאמריקאים אמירה אחרת, למשפחות אמירה אחרת. ועדיין, יש איזה שהם פערים. עדיין, גם הפערים האלה, בא בלינקן ואומר, חמאס הוא הסרבן. נכון, אבל בלינקן, גם ראיתי סרטון שלו מאתמול למרגלות המטוס האמריקאי שאמור להחזיר אותו חזרה הביתה או להמשך המגעים כאן במזרח התיכון, גם אומר, חזר ואמר באיזושהי אמירה קצת ביקורתית, נתניהו כן אמר לי שהוא מקבל את ההצעה האמריקאית, וזה בעקבות הדיווחים שנתניהו אמר גם דברים. אני לא חושבת שנתניהו, יש ויכוח פנימי פה לגבי מה, האם הוא מטרפד, לא מטרפד, אבל כרגע אנחנו במצב שחמאס אומר לא, זה לא ש... כן, אבל נתניהו הרשמי אמר לא. לא. ברגע שנתניהו הרשמי יפוצץ את זה, זה אירוע אחר. טוב, אבל נתניה... לבוא ולהגיד, הוא אמר ככה בפורום כזה או אחר, כרגע חמאס דוחה את זה, אני לא... חמאס דוחה את זה, אבל צריך שוב לזכור, יש בסוף שני צדדים לסיפור הזה. אבל ישראל לא אומר, קיבלה את זה, לא? לא, אז זהו. מה זהו? ישראל קיבלה את זה. אני אומר שישראל, לפי הדיווחים, פעם אחת אנחנו שומעים שלבלינקן אומרים שהיא קיבלה את זה, ומהדיווחים השניים אנחנו שומעים של מי? שנתניה... של גורמים נתניהו, אנונימיים? לא, שנתניהו למשפחות, למשפחות זה לא דיווח. לא, שהוא אומר שיש דברים שהוא לא יהיה מוכן לוותר עליהם, ובלינקן מאיר על זה בצורה מצוימת של ביקורת, שיש פער בין הדברים שהוא אמר לא, לבין עדיין, הדברים שהוא אמר. אני לא מנקה... פה, לא, אני לא אומרת, רוצה... יש פה בחדר, היו כמה אנשים בחדר הזה, גם המצרים וגם הקטרים והאמריקאים והישראלים, זה לא שהוא יכול לערבב את כולם. הוא אם... אגב, הוא כן יכול, זה חלק ממשא ומתן. חלק ממשא ומתן לערבב גם... את כולם במה? בלהגיד, עכשיו אני מקבל את ההצעה הזאת, תראי, הצעת הפשרה, ואחר כך למשוך אותה? אני לא, לא חושב. אני לא יודע, א', אני לא יודע. אני רק אומר שיש גם פה דיווחים על זה שיש
גם גרסאות אחרות, אבל עזבי, אני לא רוצה לנקות את חמאס מאחריות ולהגיד, זה עלינו. בוא לא ננקה את חמאס. בוא, ברגע שחמאס יסכימו לזה ונתניהו יתרפד את זה, אז... תראי, אני אגיד לך עוד משהו. תראי, אם את זוכרת, גם אמרו שהעסקה הזאת מלכתחילה אין לה משום משמעות ואין לה תוקף, כי חמאס לא מוציא בכלל נציגים לפסגה שהייתה בדוחה ואחר כך בקהיר. ואחר כך מצד שני, אחר כך אמרו, רגע, זה חלק מטקטיקה של המשא ומתן, צריך להבין את זה וכולי וכולי. השפה שאנחנו מדברים פה בישראל היא שפה, או בעברית, שפה אחרת ממה שאנחנו שומעים מחמאס. גם את הדברים האלה צריך לקחת בחשבון, אבל שוב, כרגע העובדה היא שהדיווחים מדברים על פסימיות ועל על סימנים לקריסה. אז השאלה באמת, ונשאלת השאלה, אנחנו פה לא מומחים ביטחונים, אבל יש, זה ברור שיש קשר בין העסקה הזאת, אם תצא לפועל, לבין מלחמה אזורית אולי, מלחמה עם חיזבאללה, ואנחנו רואים בבוקר הזה חיזבאללה באמת מעוטט, כי דבר קשור לדבר. תראי, שני דברים. אחד, גם חיזבאללה וגם איראן, לדעתי, לקחו איזשהו צעד אחורה. לא לדעתי, הם גם אמרו את זה בשפה כזו או אחרת, שכל עוד יימשך המסע ומתן לעסקת חטופים וסיום המלחמה בעזה, הם לא יעוררו פה איזשהן תגובות קיצוניות. מצד שני, אנחנו רואים את חיזבאללה כן מגיב היום, וצריך גם לומר שישראל... וזה ירי למקומות אזרחים. נכון, אבל גם צריך לומר שישראל ביומיים האחרונים מכה קשות בחיזבאללה, במחסני נשק, ביעדים רחוקים מאוד של 60 ו-100 קילומטר מהגבול, זה פגיעות שכואבות מאוד לחיזבאללה, זה לא התגובה שחיזבאללה או הנקמה שחיזבאללה הבטיח, אבל גם חיזבאללה רוצה לעלות איזשהו רף, צריך עדיין לומר שישראל כרגע באמת מבחינה צבאית כן עושה, נותנת כן, עבודה. אבל בוא, יש ניואנסים גם חיזבאללה בעצם בדיאלוג עם איזשהו משהו, ירי אל מקומות מיושבים, ירי נכון, אזרחים. זה סגה אחרת, מאשר ירי, מה שהם עשו, והם עשו לכל אורך החודשים האחרונים, ירו לבסיסים. ופה... לפחות הם אמרו שהם ירו לבסיסים, כי הרי גם, את יודעת, הטווח במג'ל צ'אם זה לא בדיוק לירו לבסיסים. היו להם גם, והם גם פוגעו בהרבה מאוד אזרחים, גם... נכון. אנחנו לא זוכרים את זה, כי זה היה יחסית בחודשים האחרונים יותר. הם כן הרגו אזרחים, המדיניות שלהם לכאורה אמרה, אנחנו פוגעים רק בבסיסים. הפעם, לפחות לפי תדרוך של צה"ל, הם ירו במכוון על אזורים אזרחיים בקטרים. אנחנו ביום ה-320 למלחמה, וזו תמונת המצב, הצפון בוער, עסקת חטופים כרגע יותר לא מאשר כן, וגם בעזה אנחנו גם אתמול פתחנו את הבוקר באמת עם החילוט של הגופות, ועם כל המשמעויות של זה, גם על משפחות החטופים שעדיין נמצאים שם, וידוע שחלקם עדיין בחיים. אנחנו נעשה הפוגה קצרה מהנושאים הביטחוניים, ממתינים עדיין לראש עיריית קצרין כדי לשמוע ממנו דיווח, ובינתיים גם פה יש עניינים פוליטיים כל הזמן. אמנם הכנסת בפגרה, אבל צריכים לקדם את תקציב 2025. נכון. ותקציב 2025 יש לו משמעות לגבי המשך כהונתה של הממשלה הזאת. בינתיים מה שאנחנו שומעים זה כל הזמן התקדשויות בין שר האוצר סמוטריץ' לראש אגף תקציבים. כן, אז כך, שר האוצר כרגע יש לו משימה, אחת החשובות, הוא צריך להעביר תקציב, הוא צריך שזה יקרה. קודם כל זו שאלה טובה. ממה שנראה, הוא מעוניין להעביר תקציב כזה או אחר, אבל לא באמת לפי עבודה מול פקידים מקצועיים או פקידי האוצר. הוא מעוניין להעביר את התקציב עם המינימום של הגזרות שהוא יכול ועם המינימום קיצוצים שהוא יכול לעשות את זה, ובהתחשב בעובדה שמדינת ישראל מתנהלת במלחמה ויש לך מפונים מהדרום והצפון, יהיה מאוד קשה להעביר תקציב שהוא לכאורה תקציב סוציאלי, תקציב שהוא ללא קיצוצים משמעותיים. אבל זה משהו שהוא מנסה לעשות. עכשיו, אחד מהניסיונות שלו זה בעצם ליצור מצב של תקציב שהוא דו-שנתי. תקציב דו-שנתי יהיה לו קל יותר להעביר אותו. הוא רוצה גם לפתוח איזושהי קופה תקציבית, קופה שהיא חוץ תקציבית, ולקחת עוד כספים, אולי אפילו להגדיל את הגירעון. בשורה התחתונה, גורמי מקצוע יוצאים נגד המהלך הזה. לא גורמי מקצוע, זה הנגיד בעצמו, אומר פרופסור מיר ירון, גם נגיד בנק ישראל, גם יוגב גרדוס, ראש אגף התקציבים, אומרים, אי אפשר לעשות את זה, זה משהו שהוא לא אפשרי כרגע, צריך להעביר קודם כל גם תקציב לשנה אחת, אין לנו ודאות כרגע. אבל מעבר, יש פה איזו התנגשות, באמת, שלא זוכרים כמותה, מגיעה לאיזה סי, בין שר האוצר לראש אגף התקציבים שלו.
הוא אומר לו, אם אתה לא מזדהה עם המדיניות שלי, תניח את המפתחות, לך מפה. נכון, זה מגיע למצב שכן, שסמוטריץ' במילותיו שלו אומר, השיטה הזאת שבה אתם מנסים למסמס את המדיניות הזאת, שאת המדיניות שלי היא לא מקובלת, ואם אתה אינך סבור כי אתה מתקשה לבצע, אתה מוזמן להניח את המפתחות. וכן, באופן הזה, ולא ברור יובל, האם באמת, הרי אפשר עד... הדדליין להעברת תקציב זה 2025 מרץ, 2025. 31 במרץ 25. זה המועד האחרון, כי אחרי המועד הזה... הרבה פעמים, אתה זוכר, ממשלות נפלו על תקציב. זאת אומרת, זה הגיע לאיזה רגע כזה, ובסוף... לא חיכו אמנם עד לרגע האחרון, אבל פיזרו את הכנסת עוד... הרבה פעמים, כן. צריך גם לומר, יש דיווחים על זה שחברת האשראי מודיס שוקלת להוריד פעם שנייה ברציפות את דירוג האשראי של ישראל. זה מצטרף גם להורדה שהייתה לפני כשבועיים שלושה. לכן ישראל יכולה להיקלע פה לאיזה בור כלכלי מאוד מאוד משמעותי, וכמובן הביקורת הזאת שגם נתניהו וגם סמוטריץ' מנהלים את הדיונים על התקציב, כשבעצם אנשי האוצר ואנשי המקצוע לא שותפים, ראינו גם את הביקורת. ברור, הם מנהלים דיוני תקציב. לפחות ככה אומרים. ראינו שני דיונים של לכאורה נועלו בין נתניהו ולשר האוצר סמוטריץ', אבל זה רק דרג בדיני. זה לא דרג מקצועי. נכון, אמרתי, בלי אנשי המקצוע. אתה לא יודע מה קורה שם, זאת באמת שאלה שהיא גם פוליטית. האם באמת הולכים לתקציב, וללכת לתקציב כזה, זה אומר גם העלאת מיסים. קודם כל צריך לומר שכשמדברים על תקציב דו-שנתי, אז זה כמובן אומר בזה שהממשלה הזאת יכולה להרוויח שנתיים שקט או שנה וחצי של שקט אם הולכים לתקציב שנתי, כי ברגע שיש תקציב יש איזשהו אופק מבחינה פוליטית לממשלה, זה האינטרס הזה, אם כי צריך גם לומר. אבל אתה פרסמת בתחילת השבוע שמה שאתה שומע מבחירים בליכוד ש... יש דיבור, כן, יש דיבור על זה. הולכים לבחירות? לא, יש דיבור על זה. להבדיל אולי מהפעמים הקודמות, שרצף האירועים והמכשולים שיש בדרך, שזה תקציב וחוק הגיוס, אמרו לי לא לזלזל במה שקורה בין גביר לבין דרי, עלול במושב החורף, הכנסת עלולה להתפזר וזה יוביל לבחירות, יכול להיות שזה יקרה גם בגלל תקציב, אם כי שוב אמרנו, עד ה-31 במרץ 25, הקואליציה יכולה למשוך את זה, אבל צריך גם לומר שמי שמדבר על תקציב דו-שנתי, אני מתקשה להאמין שלכו על תקציב דו-שנתי, אי אפשר ללכת לתקציב דו-שנתי בתקופה כל כך קשה של מלחמה. זה גם שומעים גורמי המקצוע, זאת אומרת, זה הדבר הגדול שבאמת, זה אני יודעת שגם מטריד את נתניהו, אם מלחמה עם חיזבאללה זה אירוע כלכלי בסדר. כנראה זה אירוע חיזבאללה, זה גם יכול גם איראן. כן, ברור, על כל המשמעות, זה סדר גודל אחר של פיצויים, של אזורים נרחבים שבאמת יהיו תחת גם מתקפות, ועל כל המשתמע מזה, זה סיפור באמת לגמרי אחר, וגם את זה צריך לקחת בחשבון ש... באים לתקציב כזה. אז זה התקציב, ויש את הסיפור החרדי, הסאגה המתגלגלת. נכון. שאנחנו רואים אותה כרגע, גם היום תכף נראה אולי את התמונות מלשכת הגיוס בירושלים, ואחר כך הפגנות של קבוצות קיצוניות של חרדים, באזור הרכבת הקלה, התנגשויות עם שוטרים. ומעצרים, וגם נגיד, זה לא כולם, זה קבוצה קיצונית, אבל היא מצליחה באמת לחולל את המהומות האלה. זה לא כולם, זה קבוצה קיצונית, אבל בסופו של דבר שאר הלא קיצוניים לא מגיעים ללשכות הגיוס. אז צריך גם להגיד את זה, זאת אומרת שאנחנו ממש בסיאו של משבר, בדיוק כמו שקרני אמר, וזה גם, בעצם תהיה שאלה לאחר מכן גם מבחינת יציבות הקואליציה, עד כמה זה ישפיע על זה. אפשר להגיד שהסוגיה הזאת כבר לא נוגעת רק לצבא, אלא גם לשלל ההטבות שהמגזר החרדי מקבל, בפרט המשפחות של האברכים. אנחנו יודעים על כך ששר העבודה יואב בן צור מעכב כיום הנחה למשפחות שזכאיות לסבסוד במעונות היום, זה בגלל שהוא דורש שהסבסוד הזה שמגיע למשפחות כאלה ואחרות יגיע גם למשפחות של... מה שאתם מתארים, הסיפור הכללי זה התנגשויות, גם מול פקידות האוצר, גם מול משפטנים, גם מול המשפטנים ובגד, זה הסיפור מסגרת באמת. אנחנו רוצים עכשיו להתעדכן, מה בדיוק קרה שם ומי אלה האנשים שיצאו להפגין, כאמור מול לשכת הגיוס בירושלים, ברחוב יפו. בין השאר חסמו את הרכבת הקלה לשני הכיוונים. שלום שילה פריד, הכתב לענייני חרדים ודתות של וויינט וידיעות אחרונות. שלום, שלום מזל, שלום כאן מירושלים. כן, כמו שאמרת, הכבישים...
באזור לשכת הגיוס, אפשר לומר אזור מחנה יהודה, שוק מחנה יהודה, עד התחנה המרכזית, די משובשים. גם הרכבת הקלה נחסמת לפרקים. שילו, זה עדיין קורה? כן, עדיין נחסמת. לפעמים השוטרים כן מצליחים ככה לפנות את המפגינים מהכביש, מציר הרכבת הקלה, והם חוזרים אחר כך, אבל בגדול אפשר לומר שתנועת הרכבת הקלה מאוד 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 משובשת בשעות האחרונות. אפשר להעריך שזה יימשך ככה באזור השעה, שעתיים הקרובות, ככל שההפגנה תמשיך כנראה, ככל שלשכת הגיוס פתוחה. כן, עכשיו זה קורה היום, כי היום זה מחזור חדש של מתגייסים? היום יש עוד יום צו ראשון. התהליך שעושים לפני הגיוס של הרעיון והבדיקות הרפואיות, שאליו זומנו גם צעירים חרדים, דבר שכמו זה, בעצם אותה עילה למחאה, כמו שראינו בתל השומר, כמו שראינו גם בלשכת הגיוס בטבריה, בעצם כאשר מגיעים צעירים חרדים שקיבלו צווים ראשונים ללשכה, קיצוניים בחברה החרדית, הם מתייצבים, מסבירים לכל אחד שמגיע ללשכה שמה שהוא רוצה זה חטא חמור, יגידו עליו קדיש, מחלקים חוברות עם תכנים מאוד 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 קיצוניים, צריך לומר שהפעם המשטרה מצליחה. ומי אלה האנשים ומי שולח אותם? מי ההנהגה שלהם? מי הרבי שלהם? המחאה היא מחאה משותפת לשני גורמים מרכזיים בחברה החרדית, זה הפלג הירושלמי, שאנחנו מכירים אותו מכל ההפגנות נגד הגיוס בעשור האחרון. מצטרפים אליהם היום בהפגנה גם אנשי העדה החרדית, חסידות סאטמר, החסידויות הקיצוניות שחיות בקהילות בשכונות של פנים ירושלים, כמו מאה שערים, האזורים האלה, לכן זה גם יותר קרוב להן הפעם. אלה הגופים שמפגינים, צריך לומר, החרדים שאנחנו מכירים יותר המיינסטרים של דגל התורה, אגודת ישראל, ש"ס, לא חלק מההפגנות האלה, למרות שגם הם. אבל אנחנו באמת לא שומעים אותם מסתייגים. מה הם חושבים על זה? באמת בתחילת הדרך של הפלג הירושלמי וההפגנות האלה, שמענו את ראשי הציבור החרדי מאוד מאוד מתנגדים לפלג, אומרים שזאת לא דרכנו. בשנה האחרונה, בטח בתקופה האחרונה מאז הגיוס, בוא נגיד, אם שואלים אותם באופן אישי, אומרים, אנחנו נגד, זאת לא דרכנו, לא מייצגים אותנו, אבל כבר אין גינויים, כבר אין התנערות. למה בעצם? כן, מה ההסבר שלך לזה? תראי, ההסבר הראשוני הוא שאומרים, אנחנו, כמו שאת לא צריכה להתנער, ומישהו שעשה משהו קיצוני, כי ברור שאת לא חלק ממנו, גם אנחנו לא חלק, לכן אין סיבה שנתנער, אבל באופן יותר מהותי, אומרים, מי שיצר עכשיו את הבלגן, זה בגץ, זה הצווים שנשלחו באופן חד-צדדי. כן, אנחנו לא נוציא בשבילכם את ההרמונים מהאש, אתם שלחתם צווים, אתם התחלתם את הבלגן, לא תפקידנו להרגיע את הקיצוניים, ככה הם אומרים, כמו שאת אומרת, באמת היה מצופה שלפחות התנערו, נניח מהאמירות הקשות שמוטחות בשוטרים, קוראים להם נאצים, נופות, עוד כינויים שממש ממש ממש קשה לשמוע. והגינוי שלהם, גם אם, בוא נגיד, בפוליטיקה הפנים חרדית, אפשר לעמוד על דקויות, וכן ולא, בשביל הציבור הכללי, זה לא אומר הרבה, ולכן היה כדאי שלכל הפחות בשבילם, ישמיעו את הגינוי הזה, זה נכון? כן, אז בוא נדבר בפרקטיקה, מה קרה מאז שהוציאו את הצווים האלה, כמה צווים נשלחו? ולמי? כרגע נשלחו בערך כ-2,000 צווים. מדובר בצו ראשון, זאת אומרת מי שלא מגיע אליו, אז הוא מקבל צו שני והתראה שלישית, ואם הוא לא מגיע לשלושתם, אז יש גם סנקציות, גם אפשרות למעצר, איסור יציאה מהארץ ועוד. וכמה הגיעו? עד היום הגיעו בערך 60 מתוך אותם 2,000, אלה 60 שאנחנו יודעים שהגיעו, הגיעו 48 בשני הימים בתל השומר. זה כישלון, אפשר להגיד, לא? תראי, זה כישלון מספרי, כי מתוך 2,000 באמת 60 מתייצבים שהגיעו, 48 בתל השומר, 12 בטבריה, זה באמת לא הרבה. אבל בצבא מתעקשים על זה שזה בגלל שזה רק צו ראשון, ויש אחר כך את הצו השני והקריאה השלישית. בצבא אומרים, בואו ניתן לזה עוד הזדמנות, בואו נראה מה קורה. כי גם ההפגנות הרחיקו חלק מהאנשים שכן תכננו להגיע, וגם הלחץ מצד הרבנים החרדים מאוד השפיע, אולי שם אפשר להידבר או לגרום לעוד חלק מהם כן להתייצב, ולכן בצבא לא ממהרים להכריז על כישלון, וכן המשיכו, הנה היום יש עוד יום של צו ראשון, יהיו גם בהמשך בשבועות הקרובים עוד, וכן רוצים לראות לאן זה הולך. אבל כשאתה מדבר עם המיינסטרים החרדי, המהלכים האחרונים, היותר, אפשר להגיד, כוחנים, מצבים שנשלחו על בעצם להגיד, לא מדברים יותר, זה החוק, תתגייסו. מה האפקט של זה?
מה האפקט של מה? של הניסיון של השיטה החדשה, לבוא להוציא צווים ולהגיד, זה החוק, עכשיו תתגייסו. כי יש כאלה שטוענים שזה יוביל בסופו של דבר לגיוס, כי אין ברירה, ויש כאלה שטוענים, זה מרחיק. ההפך. בטווח המיידי באמת אנחנו רואים יותר התרחקות. אבל יש שאומרים שיש איזו הנחה, שגם אם ייקח זמן אם נראה אותה, שיעברו כמה חודשים בלי תקציב לישיבות, בלי סבסוד למעונות, בלי עוד הנחות והטבות כלכליות, זה כן ילחץ על חלק לבוא ולהתגייס. הציבור החרדי, בואי נגיד גם המיינסטרים, גם מי שאין לו קשר להפגנות, גם מי שמתנגד להפגנות היום, הם אומרים כל עוד אין חוק גיוס מוסכם, שעבר עם הנציגים החרדיים בוועדת חוץ וביטחון, שעבר בכנסת בהצבעה של המפלגות החרדיות, אנחנו לא נעזור לגייס אף אחד. ברגע שיהיה חוק גיוס, את יודעת, וגם המפלגות החרדיות הן חלק מהדיונים הללו, יכול להיות שהם כבר ירקחו את הצד שמתנגד כן. לגיוס, והם יגידו אם שומרים על הבחורי הישיבות, אז מי שלא לומד אולי כן נעזור לפתוח לו איזושהי מסגרת מתאימה. בואי נגיד שחוק גיוס יכול מבחינת הפוליטיקאים באמת לרקח את ההתנגדות, גם מבחינת חלק מהרבנים. מבחינת הציבור, יכול להיות שזאת עדיין, עדיין אגוז קשה לפיצוח, היתר להגיע לצבא. כן, אז מה הדבר הבא? מתי הפעם הבאה שנראה הפגנות כאלה? בפעם הבאה שבאמת יגיעו ללשכת הגיוס? כן, אנחנו נראה את זה בשבועות הקרובים שוב, גם כנראה, ככל הנראה יהיו ימים כאלה גם בלשכת הגיוס בבאר שבע, אבל בעיקרון תל השומר וירושלים, אלה הלשכות שאליהם הצבא מנסה להביא את מירב החרדים. צריך לומר שכל יום כזה של יום צו ראשון לחרדים דורש הערכות מבחינת הצבא, כל סגל המיון. והמשטרה גם אנחנו רואים. נכון, המשטרה היום בכוחות מאוד מאוד גדולים, צריך לומר, הרבה גדרות, המון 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 לוחמים אגב, שבעצם הם הביאו לזה שיש הפגנה, אבל היא רחוק בלשכת הגיוס, ושערי הלשכה נקיים מהפגנות, ומי שבא ושמע את האמירות הקשות ודחפו ליד איזושהי חוברת, אבל הוא עבר את המחסומים הראשונים, ללשכת הגיוס הוא הגיע בשקט, אחרי שהוא כבר מלווה על ידי המשטרה, וגם הצבא פה מכשיר צוותי מיון, בדיקה, רופאים צבאיים מראיינים, שהם רק גברים, ולכן כל יום כזה, כן. גם מבחינת הצבא, דורש איזושהי ערכות. טוב, אנחנו נסתפק בדברים האלה. שילה פריד, הכתב לענייני חרדים ודתות של וויינט וידיעות אחרונות. תודה. תודה רבה, מזל, תודה. טוב, אז נמשיך את העניין הזה מבחינת לוז פוליטי ומשפטי. מה הדבר הבא שאמור לקרות? תראה, אנחנו אוטוטו צפויים להגיע לראשון בספטמבר, ואנחנו נראה ידו של מי, לא נעים להגיד את ידו של מי. למה הראשון בספטמבר? כי בסופו של דבר שם זה יהיה, כן, שם יהיה הסיפור של המעונות. עכשיו צריך להגיד, חוק הגיוס או הסיפור של ההתגייסות לצבא, זה גזרה אחת, אבל הגזרה היותר קשה שבאה ביחד עם כל הסיפור של ההתגייסות, זה בעצם הביטול של ההטבות למשפחות אברכים. דווקא זה משהו שהרבה יותר מפחיד את המגזר החרדי מאשר הסיפור של הגיוס, כי גיוס בסופו של דבר מאוד קשה לקחת מישהו שלא רוצה ולתת לו באמת נשק ולהגיד לו, צא עכשיו ללחום. אבל לשלול את ההטבות, זה משהו שמשפחות כן. מתבססות עליהן. וגם עם זה, זה אנחנו רואים שסמוטריץ' שר האוצר מנהל איזשהו מאבק, בטענה שאולי יש פה משהו לא חוקי, כי נכון, אתה שולל את זה מאנשים, לא מהגברים. זאת אומרת, אתה משית איזה סנקציה על בעצם נשים יוצאות לעבוד. כן, הוא כתב, שלח מכתב ליועצת המשפטית לממשלה, שהוא ינסה לעקוף את ההנחיה הזאת בדרכים אחרות, צריך לראות איך יעשו את זה, אולי בחקיקה, אבל צריך גם לזכור שגם בכנסת, אומנם אנחנו בשבוע הדממה, אבל גם בכנסת בעצם נמשכים הדיונים ונמשכות הישיבות על חוק הגיוס בוועדת החוץ והביטחון של הכנסת. צריך לזכור, החוק הזה, לפחות הקואליציה רצתה כבר לגמור אותו ממש בשלהי הכנס הקיץ שהסתיים בסוף. קואליציה רצתה לתת תור גורף גם. אבל זה לא הצלח, וספק גם אם עד שנפתח את מושב החורף, יהיה בכלל איזשהו חוק גיוס מוכן. אני אגיד רק איזה משהו ביחס למה שאמרת לגבי האם זה פייר או לא פייר. אז צריך להגיד שהקואליציה כרגע, מי שבעד להמשיך את הסבסוד, בעצם מסתמכים על סוג של אירוע שכבר קרה בעבר. תקדים, הסיפור עם ליברמן. ליברמן היה ב-2021
ביקש בעצם לצמצם את הסבסוד, גם לקצץ, וכשהוא הגיש את הקיצוץ הזה, כן, בג"ץ פסל את זה, הוא אמר, יש את טענת ההסתמכות, זאת אומרת, המשפחות לא היו ערוכות לזה מספיק, ולכן הגזרה הזאת שלך תחל רק שנה הבאה. אז בדיוק, אז אני רוצה להגיד שהאבסורד הוא שבעצם חוק הגיוס, ביד אחת בג"ץ בעצם קבע שמי שלא מתגייס, מי שהוא מועמד לשירות ביטחון ולא מתגייס, אז הוא לא זכאי לקבל את ההטבות האלה. מצד שני, עכשיו פונים אליו ואומרים לו, אוקיי, רגע, לא הייתה הסתמכות, אז בוא תציל את ההטבות ואת ההקלות של משפחות האברכים. טוב, אז באמת שני האירועים האלה ילוו אותנו גם בחודשים הקרובים, ואנחנו היום שומעים על איזה אקט חינוכי של שר הכלכלה מול אלעל, יובל. יש פה, זאת אומרת, כל מי שטס או ניסה לטוס, או היו לו כרטיסים, חוות החוויה הלא נעימה מול אלעל. כן, יש את המערכון הקלאסי של ארץ נהדרת, על החיילים שעוזים את כל התרמילים והפקלאות שלהם ברחבי העולם, ומגיעים לשדות התעופה כדי לחזור ללחם בארץ, ואז מראים להם את המחיר של הכרטיס טיסה, והם לוקחים צעד אחד אחורה. מה מדובר באמת מאות אחוזים לפעמים? קודם כל, אלעל גדילה את הרווחים שלו, שילשה את הרווחים שלהם. צריך להגיד, אלעל פחות או יותר מונופול, כי הרבה חברות... נכון, אבל קודם כל, בוא נגיד גם שני דברים. אלעל עדיין, אמנם היא חברה ציבורית, אבל היא חברה פרטית גם, חברה פרטית ציבורית, ולכן היא לא... זה לא חברה לאומית, זה לא שאלעל היא הייתה בזמנו בידיים של הממשלה, אז יכלנו לפקח על המחירים, ויכלנו לדרוש כמובן גם יותר שקיפות וגם הוגנות, מה שאלעל לא עשתה בחודשים האחרונים. אבל למדינה אין שום סי, אין לה תמניית זהב שפעם... אז לא, זהו, אז צריך לומר שאלעל, בעקבות הקורונה ניצלה בזכות המדינה שהעבירה הרבה מאוד הלוואות וכספים לאלעל, החליפו גם הנהלה, ביקשו, המדינה דרשה גם איזושהי תוכנית התייעלות וכולי. מה שכן קרה זה ששר הכלכלה ניר ברקת קרא, בעצם הזמין לשימוע את מנכ"לית אלעל והמנכ"לים של חברות התעופה הישראליות, ישראל וארקיע, קורא היום, ואומר להם שהוא לא מוכן לקבל את ההחלטה, את ההגזמה הפרועה הזאת, את הניצול הציני של התקופה כדי להעלות מחירים בתקופה סיטונאית, ולכן מה שאומר ברקת, במקום לקחת את המיסוי על הרווחים של אלעל, בוא ניזום איזושהי תוכנית, תוכנית שחברות ישראליות יוכלו לספק כרטיסי טיסה במחירים עוגנים, אני שוב אומר זה במרכאות כי חלק פחות עוגנים, עדיין המחירים האלה עיקרים, לארבעה יעדים, שזה לארנקה, אתונה, וינה, ומה שכחתי. כן, נכון. אז הנה, אנחנו עכשיו נראה את זה על המסך. יש לנו ארבעה יעדים, לארנקה, אתונה, וינה ודובאי. אז אם מי שירצה לטוס ללארנקה, יוכל לעשות את זה ב-199 דולרים. מי שרוצה לאתונה, 299 דולרים. את המחירים מאיפה? לא, זה מחירים שהם קבועים, הוא סיכם איתם שזה יהיה מחיר קבוע. הנה, אנחנו גם לוינה, 349 דולרים, ודובאי, 349 דולרים. זה גם שאלה, אגב, עד כמה זה נמוך. זה היעדים הפופולריים? זה נקודות, זה נקודות עוגן של מה שנקרא להקים שם כמו שדה תעופה שהוא יהיה נקודה להמשך, לקונקשנים למקומות אחרים בעולם, זאת הכוונה. זה לא שעכשיו אנשים יצטרכו לטוס לאתונה ללארנקה, אלא זה ישמש איזה שהן נקודות לצורך טיסות המשך, טיסות קונקשן. צריך גם לומר, שוב, המחירים האלה הם לא המחירים יחסית זולים. מצד שני, יש פה איזושהי תקרה שחברות התעופה לא יוכלו לעבור במחירים האלה. אם כי גם צריך לציין עוד דבר, חלק מחברות התעופה הזרות, שבעצם הפסיקו את פעילותן בארץ, לאט לאט מתחילות לחזור. אגן איירליינס, החברה הקפריסאית, נכון, ואייר אירופה, שהיא חברה ספרדית מאוד מאוד פופולרית, שטסה על הקו של תל אביב מדריד, חזרו. אבל עכשיו, יובל, אתה צריך להזמין כרטיס טיסה, אתה לוקח סיכון? לא. אתה לא לוקח סיכון, אתה הולך לאלעל, אתה יודע מה יקרה, זה חלק מה... נכון, אגב, צריך גם לומר שגם חלק, לדוגמה, חברת ארקיע, היא מוכרת כרטיסי טיסה של ארקיע, אבל מי שמפעיל את הטיסות אלה חברות זרות. ואז גם מי שקונה בארקיע, לכאורה קנה בחברה ישראלית, הוא בעצם לא נוסע, חברת טיסה מבוצלת. לגמרי. מהמפעיל יש לך עוד טיפים, כי אתה... לא, אבל... אנשים לא יודעים, אבל החלום שלך בכלל להיות כתב תעופה. או סוכן נסיעות. אבל רק אני אומר שעדיין, עם כל הביקורת על אלעל, זה באמת חברת התעופה שהכי בטוח לטוס בה. מבחינת ביטולים, מבחינת שינויים, ומבחינת אחריות. גם אם... חבל שבזמן הזה היא מנצלת אותו בשביל לעשות רווחים, רק נגיד את זה באמת, הדוחות הכספיים, הרבעון של 2024, הרוויחה בו 147 מיליון דולר, פי 2.5 מהרבעון בשנת 2023, אז לא הייתה לנו מלחמה. אז איך היא עשתה את הרווח הזה? זו שאלה מאוד טובה שצריך לפקח על זה. תמיד במלחמות יש מישהו שמרוויח. לגמרי.
יובל קרני, אפרת אביבי, תודה רבה. תודה. עכשיו אנחנו לצפון, אל אבי אשכנזי, הפרשן לענייני צבא וביטחון של העיתון מעריב. אבי. אם אפשר רק על הקטע הקודם, אז גם אני טס בחברות ישראליות ככלל, ואם מסתכלים על הריבון של אל על, אז חלק מהדברים זה גם המטענים שהם הביאו לצהל. שימו לב בסעיף הזה, אז זה גם חלק מהכסף ש... שמה, שבעצם הם... מה... הטיסות... המטעני משטח, המשלוחים. Okay. המשלוחים של האמצעים שהם הביאו בסעיף הזה, גם העלה להם... אז מה זה אומר, כאילו פחות נוסעים יותר ציוד על מטוסים, או שיש טיסות גם, שהן גם מיועדות לזה? גם וגם, טיסות כן. של גם בנט, לטיסיות מטען שהעלו. זה כן. הגדיל להם את הנפח של ההכנסות. טוב, אז בואו נדבר קצת על מה שקורה בבוקר הלא פשוט הזה בצפון. טווח ירי רחב מאוד, כולל פגיעות ישירות בקצרין. מה חיזבאללה אומרים, מה הם מאותתים, ואיך זה קשור לעסקה שכרגע מקרטעת? אז קודם כל אנחנו רואים שבעצם כבר אנחנו, עצימות של לחימה כבר כמה ימים. צהל בעצם שם דגש יותר על הפגיעה באותה מחסני תחמושת של חיזבאללה, גם באזור החוף, נבטיה וצור, וגם בתוך העומק בבקעת הלבנון, בבעלבק. יום אחרי יום, לילה אחרי לילה, צהל תוקף ומשמיד את אותם מחסנים. יש פגיעה במחסנים האלה, אבל זה לא שישמד את כל האמל"ח של חיזבאללה, הוא אמל"ח עשיר מאוד, כמויות גדולות של אמצעי לחימה יש להם, זה טיפה בים מה שנקרא. אבל בכל זאת זה מדגדג להם וזה מרגיז אותם, ולכן הם תוקפים בצורה מאוד מסיבית. אבל הם תוקפים באופן מכוון מטרות אזרחיות. לא רק, במקרה הזה שהיום... גם, אבל בא היום יש הודעה חריגה של דובר צהל, שהוא מדבר על זה. מציין שחיזבאללה... כן, אבל אתה יודע, עוד פעם, דובר צהל מדבר הרבה ופחות עושים בצבא, ופשוט נמצאים באיזושהי סיטואציה שהם... ידיהם גבולות. הרי בסוף צריכים להבין שכדי לשנות את התמונה בצפון, צריכים לשנות את התפיסה שלא הולכים יותר עוד למלחמת התשה, אלא מבצעים באמת את התמרון שהצבא רוצה, ולצורך זה הוא צריך לפנות חלק מהכוחות מעזה. זה שוב איזשהו סוג של פלונטר. אני חושב שחיזבאללה מזהה את המצב, את הסיטואציה של הדשדוש במסע ומתן, את ההתקשות של נתניהו ושל ממשלת ישראל במסע ומתן, מצד אחד לאותם דרישות והבנה שאנחנו בעצם קובלים את עצמנו פנימה. בעצם יש עסקה, שיש עסקת פשרה שמונחת על השולחן. ישראל הרשמית קיבלה אותה וחמאס כרגע דחה אותה. בוא נלך קודם. כן, אבל בוא, אני רוצה יותר שנתמקד בצפון. אז הדברים קשורים אחד לשני. בעצם, אם לא תהיה עסקה, אז מה צפוי לקרות בצפון? חלילה והמגעים האלה קורסים? אז קודם כל, יש את הצ'ק הפתוח שעדיין הם לא פרעו אותו, שזה אותה נקמה גם של איראן וגם של חיזבאללה, שהם אמרו שהם על אותם חיסולים של רמטכ"ל החיזבאללה, וגם של מה שהיה החיסול שמייחסים לישראל בטהרן, של ראש של הנייה, ראש ה... המטה המדיני של החמאס. מעבר לכך, אנחנו מדברים על... אנחנו רואים כבר הלכה למעשה את המשך הלחימה וההגדלה שלה. אנחנו רואים יותר מרחקים של טווחים, של יותר שטחים שנכנסים לטווח הירי, יותר כמויות בכל מטח. אנחנו מדברים על סדר גודל של 50-60 טילים בכל מטח. רק בשער, לפני שעתיים, שיגרו קרוב ל5 כטב"מים לעבר הצפון. ואנחנו מדברים על שעות שהן שעות חריגות בהתנהלות הזאת. אז כל הדברים האלה כן. מתעטפים ביחד, והם יגדלו ויצמחו בהמשך. אבי אשכנזי, הכתב לענייני צבא וביטחון של העיתון מעריב, תודה רבה על העדכון הזה. תודה לכם. בבקשה. ומכאן אנחנו עכשיו לראש עיריית קצרין, יהודה דואה. שלום. שלום, צהריים טובים, כמה שאפשר. מה כרגע תמונת המצב אצלכם אחרי בוקר, שעות לא פשוטות? אנחנו אחרי בוקר קשה, אחד מהבקרים הכי קשים בהיסטוריה של קצרין. אנחנו כרגע מתפעלים ומנהלים את האירוע עם כל הפגיעות הישירות שנפגעו בבתים, שכרגע יש לנו מספר מחוסרי דיור, ועקבות האירועים האלו אנחנו נותנים להם את המענה, בונים להם את כל המעטפת,
פתחנו מרכז תמיכה נפשית, מדבררים את כל הצרכים על מנת להגיע לכל תושב ותושבת שמרגישים ככה בחוסר, בערפל ובחוסר תחושות חיוביות, וככה מן הסתם המחשבות מבליגות לכל מיני מחוזות אחרים. אנחנו, כל המועצה, כל ראשי המכלולים, כולם מגויסים לטובת האירוע הזה. היה לנו בוקר מאוד קשה עם 33 עירותים מעל הראש. מעבר לעירותים היה לנו גם כן 5 אתרים של נפילות ו3 נפילות עם פגיעות ישירות בבתים. באורך נס אין לנו הרוגים ונרצחים. יש לנו פצוע אחד שהוא בינוני, שכרגע יצא מכלל סכנה, ובנוסף לפצוע הבינוני, אנחנו כרגע עם מספר לא מבוטל של נפגעי חרדה, שגם להם אנחנו נותנים את הפתרונות. מה טווח הזמן של ההתראה שהתושבים בקצרין מקבלים? בקצרין טווח ההתראה הוא כ-30 שניות, זה טווח ההתראה כ-30 שניות. המקומות שבהם נפגעו פגיעות ישירות זה בתים ללא ממד בבתים, אלא מקלטים ציבוריים במרחק יחסית סביר, אבל לא מספיק, לא תמיד מספיק קרוב. אז בעצם, וכל זה קורה בהפתעה? זאת אומרת, או שיש איזו הערכה ואומרים לתושבים, אתם צריכים בשעות הקרובות להיות ליד מרחבים מוגנים, או שזה מפתיע אתכם לגמרי. בהחלט. אנחנו משעות הבוקר, אנחנו בשעה 6:20 לפנות בוקר, הוצאנו הנחיה לתושבים לשעות ליד מרחבים מוגנים, לצמצם התקהלויות ולצמצם כל דבר שקשור למרחב הציבורי, כיוון שקיבלנו התראות מהאוגדה. לאחר מכן, הוצאנו הנחיות נוספות על מנת שאנשים ישמעו להנחיות פיקוד העורף. שעתיים אחרי שהוצאנו את ההנחיות האלו, היו פה מתחים כבדים, המון ירוטים והנפילות שסיפרנו לכם עליהם. שזה, אתה אומר, חריג מאוד ביחס לכל מה שהיה בעשרת החודשים האחרונים. צריך להגיד שאין פה נרצחים היום מסיבה אחת, שהם נשמעו להוראות פיקוד העורף. האירוע הוא לצערי אירוע שאנחנו חווים אותו בהסלמה שעולה ועולה ועולה, אבל מהבחירה של קצרין, זה האירוע הכי קיצוני בהיסטוריה של קצרין אי פעם מאז היווסדה, אירוע מאוד מאוד קשה. למזלנו, אין לנו נרצחים, אנחנו עם חוסן גבוה, רגליים נטועות בקרקע, אנחנו נצא מזה מחוזקים, נצמח מזה, וקצרין תמשיך לצעוד קדימה ולהתפתח. כמה תושבים חיים בקצרין? אנחנו מתקרבים ל-10,000 תושבים בסך הכל, עם בנייה של עוד 2,000 יחידות דיור שתביא להכפלת היישוב. אנחנו כאן בשביל להישאר, כמו שאומרים. כן, וכמה עזבו את היישוב מאז תחילת המלחמה, או שהרוב נשארו? הרוב המוכרע של קצרין נשארו, מכיוון שהם תושבים עם חוסן, מכיוון שהם תושבים חזקים ונחושים, ולא רואים בפתרון לעזוב את הבית משהו שיכול להציל אותם. כי זה ברור היום לכל בר דעת. הרקטות, הקטיושות ומצד האויב, מצד חיזבאללה, יודעות לחסות היום כמעט את כל מדינת ישראל. אז נברח מקצרין, יברחו לחיפה, ומחיפה בסוף לתל אביב, ומתל אביב לאן? אין לנו מדינה אחרת, אני לא מכיר עוד בית של העם היהודי. זה כאן, בארץ ישראל. זהו, ואנחנו רואים את כל השלטון המקומי בצפון ובדרום בחודשים האלה, מאז השבעה באוקטובר, נושא בנטל. גם האחריות הרבה פעמים, הנהגה שהיא צריכה לתת מענה במקום שלפעמים אין מדינה ואין ממשלה. אתה ראש עיר מאוד מאוד צעיר, נכון? אתה בן 31? נכון. כן, אבל זה לא עניין בסופו של גיל, עניין של יכולות. לא, ברור, אנחנו שומעים אותך ואנחנו מתרשמים, כן, אבל זה אחריות. זה לא בגללי, זה לא בגללי. לא, אני שואלת לגבי האחריות, אתה יודע, ראש עיר. אבל אני אענה, יש כאלו שנלחמים בדרום הארץ עם אחריות לא פחות גדולה, ויש לנו פה צוות מצוין שאנחנו עובדים בשיתוף פעולה, והגיל זה לא העניין, אלא התפיסה, האחריות, המדיניות והחזון, ולנהל את האירועים האלה כמו שצריך. וזה מה שאנחנו עושים כרגע, ואנחנו נותנים את כל המענה וכל המעטפת. ולגבי הדרג המדיני, אני בקשר רציף עם כל הדרג המדיני, יודעים את דעותיי בעניין, יודעים מה אני חושב שצריך לעשות, ואני חושב ששם צריך לשמור את הצינורות האלו. אז רק תגיד לנו בקצרה, האלו. מה אתה כרגע חושב שצריך לעשות? פשוט מאוד, להחזיר את לבנון לתקופת האבן, להוריד את מדינת לבנון על הברכיים, לפרק לחלוטין את הטרור הזה שנקרא ארגון חיזבאללה, ופשוט להחשיב את הביטחון לצפון המדינה. אני לא ממציא פה גלגל ולא ממציא קסם. אני אומר את הדברים כמו שהם צריכים להיות. רצועת הביטחון של מדינת ישראל צריכה להיות בדרום לבנון ולא בצפון ישראל. ולא היה צריך לעשות את זה אתמול ולא לפני שבוע, אלא מזמן. יש שעה גדולה היום למדינה. בשעה כן. הזאת, ואתה מרגיש שיש אוזן קשבת לדברים האלה שאתה אומר? יש אוזן קשבת. את יכולה לתפוס היום ולשמוע את תושבי קצרין, הגולן והגליל, שיש להם חוסן גבוה, וזו שעה גדולה למדינת ישראל שיש חוסן גבוה, מכיוון שבשעה הגדולה הזאת אנחנו נותנים את הגיבוי בעורף למקבלי ההחלטות,
ולדרג הצבאי שייצא קדימה. וזה הזמן באמת לצאת קדימה. אני מנהל את השיחות שלי עם מי שצריך לנהל מבחינת הדרג המדיני, ואנחנו מקווים ומאמינים וסמוכים שאכן הדברים יתבצעו, כי אין לנו הזדמנות, אין לנו אפשרות אחרת. יהודה דואה, ראש מועצת קצרין, אנחנו שולחים לכם מכאן גם איחולים ליום שקט, ושתמשיכו להפגין חוסן. תודה רבה. תודה רבה, בשורות טובות. להתראות. שלום לחברי הפאנל שלנו, שלום לחבר הכנסת לשעבר מוסי רז. שלום, מזל. ממרץ. ושלום לאיתן זליגר, יועץ תקשורת, אתה גם הדובר של פורום גבורה. עובד עם פורום תקווה. פורום תקווה. זה שני... שני גופים. שני גופים שהם די דומים, תכף נשאל אותך גם על זה. אני אשמח להתייחסות שלכם למה שאומר ראש עיריית קצרין. הוא אומר להחזיר את לבנון לתקופת האבן. אני אגיד בגדול, אני חושב שתושבי הגולן וקצרין בתוכם, אני חושב שיש פה שינוי אסטרטגי גם של, כנראה של המדינה וגם של ראשי המועצות, שני ראשי המועצות, גם יהודה דואה וגם אורי קלנר, החלטה לא להתפנות. זה החלטה אסטרטגית לא להתפנות, זה החלטה... כן, אבל את קירת שמונה המדינה פינתה. נכון, לא, אני אומר, החלטה לא של ראשי המועצות, רק זה כמובן, גם הם עם כל הכבוד להם, ויש הרבה כבוד, לא החליטו את ההחלטה הזאת לבד. מדינת ישראל כנראה הבינה שמה שהיא עשתה בשביל אוקטובר, יכול להיות שזה היה נכון לשעתו, כמו שאמת נכונה לשעתה, גם מהלכים אסטרטגיים יכולים לשעתם, ואין ברירה, צריך להישאר שם. וכשנשארים שם, אז מבינים שאין ברירה, גם צריך לפתור את זה. כשלא נשארים שם וכולם רחוקים, הרבה יותר קל לקבל עוד יריות ועוד יריות, ואני חושב שזה השינוי היחידי. איך יהיה הפתרון לצהל ולמשרד הביטחון, או הפתרונים? מוסי? לא חושב שלצהל, הפתרונים, לממשלה. והדרך שאחרי 10 חודשים זה נראה יותר ברור. הדרך להשיג שקט היא רק על ידי הסכם. להחזיר את לבנון לתקופת האבן. קודם כל, אני מבין שזה בא מממשלה שהחזירה את ישראל לתקופת האבן. אבל זה ניסינו ב-82 ו-2006, ופעם אחר פעם, בדין וחשבון, וזעם. גם הסכמים שהיו, וגם את הנסיגה מלבנון. כשהיו לנו הסכמי שלום, הם עבדו. שני הסכמי השלום שיש לנו, לא, אבל אני כן, אני רוצה לאתגר אותך. עכשיו הדבר החשוב ביותר זה להחזיר את החטופים. אנחנו, ישראל נסוגה מלבנון. בשנת 2000, במאי 2000, ישראל יצאה מלבנון. אני זוכרת את בני גנץ, תת-אלוף, סוגר את השער. נכון, וטוב שעשתה כך. וטוב שעשתה כך. אז מה הפרובוקציה שלנו מול לבנון? אני לא אמרתי שיש פרובוקציה מול לבנון. ראשית, טוב שעשתה כך, מאז יש לנו ירידה דרמטית במספר החיילים וההרוגים בישראל. אבל מאז בנוי מדינת טרור. עכשיו אנחנו באירוע, גם לפני זה הייתה מדינת טרור. חיזבאללה הוקם ב-82, עם הכניסה של צהל ללבנון, עם או בלי קשר לכניסה, לא חשוב. אבל האירוע שקורה בלבנון, הוא לא קשור לשנת 2000, ולא קשור okay, ל-82. אוקיי, הסכם עם מי? רק בזה נסגור את הפינה? הסכם עם מי? חמאס על שחרור החטופים והפסקת אש. ורק אחרי שמפסיקים את האש, אפשר להתחיל לדבר על ייצוב ולשנות, לנסות לשנות את הדברים. מלחמה כל כך הרבה פעמים, מעולם בתולדות ישראל, לא הושג ביטחון במלחמה. ובהסכם אפילו שלום? אפילו לא. פעם אחת. בהסכם שלום זה הושג פעמיים, פעם עם מצרים ופעם עם ירדן. מעולם. במלחמת ששת הימים ניצחנו, קיבלנו את ההתשה ופיגועי הטרור ושבעה באוקטובר חפיתו. אוקיי, התייחסות שלך, איתן? לא, חבר הכנסת רז, חבר הכנסת לשעבר, רז רק שוכח דבר אחד, לבנון זה לא מדינה, יש לה ארגון טרור, ועשינו את ההסכם, 1701 זה הסכם שנחתם ב-2006 אחרי מלחמה, נחתם 1701, נחתם עם מדינת לבנון, שחיזבאללה היה חתום. הפרו את כל רגע ורגע מאז 2006 היו עשרות הפרות במדינת ישראל, בטעות, כן, ראש הממשלה, ממשלת ישראל, לא הבינו את ההפרות האלה ולא נלחמו בהפרות האלה, והגענו לרגע הזה. לכן אין עכשיו אפשרות, לא אין רצון, אין אפשרות להסכמים מול ארגון הטרור חיזבאללה, אין אפשרות. זה פשוט צריך שם בשביל להחזיר את התושבים לצפון, בשביל להחזיר שקט, בשביל להיות באיזה אירוע, לתת איזה מכה ביטחונית. מה אחר כך? יכול להיות שגם יצא הסכם. טוב. מה שנקרא, בסוף הקיץ נדע הרבה תקופות, אולי גם את זה. כנראה שעשו את זה, ייתנו מכה לביטחון ישראל. בואו נתקדם הלאה, אני לא יודעת אם ראיתם, אבל היום רואים ניצנים של מחאה גם מול הדרג הצבאי, בקריה מחאה של משפחות התצפיתניות של נחל עוז,
מול הכוונה למנות, הנה אנחנו רואים את הקולות, נגד מינויו של תת-אלוף קובי בינדר לראש אמן במקום האלוף אהרון חליבה, והנה זאת ההפגנה. היה גם, צריך נזכיר גם שהייתה עתירה לבגץ, נגד המינוי הזה בגץ דחת העתירה. איתן. אני חושב שהדרג הצבאי, בצדק, מאז תחילת המלחמה, אמר, כרגע לא נוגעים באף קצין, כי צריך להילחם. אבל יש פה איזה חוסר הבנה, וקצת ניתוק של הדרג הצבאי, מכמעט מכל הקבוצות, מלא מעט קבוצות בחברה הישראלית, גם מתושבי העוטף, יש שם בעיה מאוד קשה, ראינו את זה בתחקירים של הדרג המדיני, התחקיר הראשון שפורסם, על בערי, אבל גם התחקירים הבאים לא הולכים לשדר זה אופטימיות, ואתה רואה לאט לאט חוסר נוחות, מחוסר קבלה. אתה חושב שזה יתגבר? אני חושב שאתה שומע שפה זה הורים שקולים, שפה זה אירוע אחר לדם. הורים שקולים תמיד היו אחרי מלחמות, באירוע לא נוח מול הדרג הצבאי, אבל פה יש לא מעט קבוצות, לא רק ההורים השקולים, לא מעט קבוצות שמרגישים חוסר נוחות, מהחלטות הדרג הביטחוני, לא לקחת אחריות, לא לקחת אחריות אישית, והמילה אני אחראי, כן, אבל יכול להיות, מוסי, שבגלל שאתה יודע, גם בגלל כל הוויכוח הפנימי בינינו וכל העיניים נשואות לנתניהו, לקח או לא לקח אחריות, הדרג המדיני קצת היה בצד, ובוא נאמר, 7 באוקטובר זה כישלון, נשים רגע את נתניהו ואת האחריות הברורה שלו, זה כישלון צבאי, זה כישלון מודיעיני, זה כישלון מבצעי, 7 באוקטובר. הצבא לא מילא את המשימה העליונה שלו. בלי שום ספק, היה כישלון כזה גדול שיש מספיק כישלון בשביל כולם. זה לא צריך, ברור שהיה גם כישלון צבאי. אני חושב שהכישלון המדיני היה הרבה יותר גדול, משום שאנחנו הצבענו על זה שוב ושוב ושוב, שזה מה שהולך לקרות. אבל אתה יכול להבין את המחאה הזאת? אתה חושב שהיא תתגבר? בטח שאפשר להבין. מה, יש מישהו שלא מבין את ההורים השכולים, את הכאב הנורא שלהם, את ההפגנה? יש אבל נתק? אתה חש שיש נתק של הצבא מול הסנטימנט הציבורי? המינוי הזה של שלומי בינדר. מי זה הצבא? הצבא זה רמטכ"ל. הצבא זה האזרחים. לא, הצבא זה רמטכ"ל. הדרג הצבאי הבכיר, לא הטנקיסט. אני חושב, אם את שואלת אותי, אני מאוד מאוד מבין את הורי התצפיתניות. סביר להניח שרוב האנשים במצבם היו נוהגים באותה צורה, ויכול להיות שרוב הציבור תומך בזה, אבל להגיד שזה סנטימנט ציבורי, זה טיפונת מוגזם. יש כאן דילמות מאוד מאוד קשות, וגם כפי שאמרת, בקץ אישר את המינוי הזה, וזה עדיין לא אומר שהוא בסדר, כן? זה אומר רק שהוא ודאי חוקי, ובאמת יש כאן דילמות מאוד קשות. ברור שיש גם כישלון צבאי, כשהכישלון המדיני הוא הרבה יותר גדול. הצבא אמר עד עכשיו שאי אפשר להחליף מפקדים בתחילת המלחמה או במהלך המלחמה, והוא צודק, אבל הוא צריך לזכור דבר אחד, בשביל שצבא יהיה חזק, אמון הציבור בצבא הוא לא פחות חשוב מיכולת מפקדיו או מהפרסונות עצמם. ולכן, אם יש איבוד אמון ציבורי, וגם להגיד לזכותו של הצבא, למרות כל האירוע באוקטובר, או כל המחדל הנורא, עדיין האמון בצבא הוא האמון הכי גבוה במוסדות המדינה, או מהגבוהים ביותר. אבל אסור לאבד אותו. אז אפרופו אמון של ציבור במערכות, אנחנו רואים גם איזה התנגשות שהיא חוזרת על עצמה בשבועות האחרונים. אנשים, הורים שכולים, משפחות מגיעים לבגץ. גם היום דיון בבגץ על החזרת שחרור גופתו של המחבל ווליד דקה. הדיון הזה בגלל כנראה שערות קודמות נערך בדלתיים סגורות. אנחנו רוצים עכשיו, אתם נשארים כמובן איתי, לומר שלום לחברת הכנסת טלי גוטליב מהליכוד שהייתה שם בבית המשפט. קודם כל, שלום, רק תרשי לי לתקן אותך. זה לא שהדיון היה בינתיים סגורות. בעתירות שכאלה יש דיון שחלקו מסווג, שגורמי הביטחון מביאים את עמדתם בפני שופטי הבג"ץ, וזה לא ניתן לעשות בגלוי. אז חלק מהדיון היה בינתיים? חלק קטן שהדיון היה בינתיים סגורות, אבל מה שאני רוצה לומר לך, זה תיאטרון ביזרי שאני כבר הרבה זמן לא ראיתי מזל. אני בקשה לזעזע אותי, וזה סוג המראות שזעזע אותי היום. ואלי דקה זה ארכי מחבל, בסדר? יש לו תעודת זהות כחולה. ולכן, שיר את גופתו ככלי מיקוח בעסקת חטופים, אומרים שזה דבר ייחודי, זה לא שגרתי, צריך להסביר למה.
כשניתן הצו על תנאי הייתי בהלם, כי אמר, נציגי מערכת הביטחון אמרו שווליד דקה הוא פעיל טרור, אסמאעיל הנייה יצר איתו קשר, אסמאעיל הנייה לא יצר קשר עם כל מחבל, וכאן אמרו שאנחנו זקוקים לו, הוא היה בראש הרשימה של מחבלים לפני שחרור בעסקת, בעסקאות חטופים שהיו על הפרק. חשבתי שהדעת שהעתירה תדחה על הסף, נו, אז חשבתי, במקום זה, במקום זה היה דיון, הגיע משפחתו של האחי, מחבל הזה, צוחקת למשפחות שכולות בעיניים. ההנחיה של בית המשפט הייתה שבשורה הראשונה ישבו המחבלים, תומכי הטרור יושבים בשורה הראשונה, ונציגי משפחות השכול, אבות שכולים, משפחות חטופים, יושבים מאחורה. אני אומרת למשמר, תגידו לי, איבדנו את זה לגמרי? טוב, אבל זה לא המהות, נכון? כאילו היה המהות, שם... המהות, אני חייבת רק לומר לך שאני יכולה להעריך את זה כעורכת דין בתוך המקום הזה. אני מעריכה שבצעתו של ווליד דקה לא תשוחרר. הוכח ש... ומה שאנחנו עשינו היום, גם אני אומרת לך, באופן אישי אני, באמירות שלי בתוך הדיון, וגם הקהל, הראינו לבית משפט שהוא מחויב לביטחון מדינת ישראל. את חושבת שזה השפיע? בטח שזה השפיע, ברור שזה השפיע. כי אני אמרתי כל הזמן, מה זה מעניין אותי הפלפולים המשפטיים? אנחנו במלחמה ויש לנו חטופים. ואם מערכת הביטחון אומרת שווליד דקה, ארכי מחבל... אז לדעתך ללא המחאה הזאת שלכם, של המשפחות שלך? לדעתי, לא היה ניתן. אם בית משפט היה חושב שאין בעתירה ממש, הוא לא היה נותן צו על תנאי. הצו על תנאי הייתה אמירה מאוד קשה, מאוד שאותי אישית הצידה. ולכן אני אומרת פה, שזה גם החובה שלנו כאזרחים, לעשות כל מה שאנחנו יכולים לעשות. ודרך אגב, ביקשנו שצביקה מור, אבא של איתן מור החשוף ידבר, יצחק עמית לא נתן לו. אני חייבת להגיד לך, ביקשנו להקליט את דבריו של אורן תמם, אלוף משנה, אחיו של משה תמם, השם יקום דמו, לא נתנו לנו. איזה מין חוסר רגישות ועצימות שלא ראיתי, ולמה זה ביזרי? זה ביזרי שבמהלך ימים שאנחנו מנהלים מסר מתן להצבת חטופים, מישהו חושב שאפשר לצאת לחמאס תמונת ניצחון על דרך שחרורו של הארכי מחבל ווליד דקה. כן, אז... זה תפקידי, וכך נעשה. אוקיי. אני מאמינה שההחלטה תהיה שהעתירה תידחה. כן, את יש לך הערכה מתי נשמע? האם היא נדחית או לא? לא, אני חושבת שהעתירה לא תיכתב מהר, הם נשמעו כל מיני טענות משפטיות משעממות, על סמכות, אין סמכות, אזרח, לא אזרח. זה ייקח זמן, אבל אני חייבת לומר פה, שעצם הדיון הזה היום היה שערורייה, okay. שאין לתאר. מוטב okay. היה, okay. את משפט העליון נגדור על עצמו טק, מזל, ולא ידון בזה בזמן. טוב, אבל אנחנו נסתפק בדברים האלה, נודה לחברת הכנסת טלי גוטליב. אבל לכל המשפחות שמגיעות, למשפחות השכולות מתוך הצער היום, למשפחות חטופים מתוך הצער והכאב הבלתי רגיל, באים להילחם בשדה קרב שנקרא בגץ לצערי. כן, תודה רבה על הדברים האלה. תודה רבה, הפתרות טובות. תודה. לכם, ככה צריך להתנהל דיון. אתה, עכשיו אני אקח אותך בכובע של... קודם כל, הייתי גם בדיון. חלק מהאנשים, אתה מכיר אותם, ואמרנו, אתה מייצג את פורום תקווה, שזה פורום, קצת תסביר למי שפורום... פורום של משפחות חטופים. פורום של משפחות חטופים. חטופים, סליחה, שהם מזוהים עם הקו שאומר... עסקה לא בכל מחיר. של לחץ על החמאס, והמשך לחץ על החמאס שיחזיר את החטופים הרבה יותר מכל עסקה כזאת. אז היית גם בדיון? הייתי בדיון הזה, אני רוצה להגיד משהו כללי. למה היית שם? גם כי באתי לפה, אז אמרתי, אני כבר אקפוץ לפני כן לדיון, מתעניין, וגם ראיתי שם את צביק אמור, אז אמרתי, אני אבוא לחזק אותו בדיון עצמו, לא בתוקף מקצועי. אני רוצה להגיד משהו שהוא קשור לנושא, והוא לא קשור לנושא. אנחנו מאבדים את זה. מי שהיה שם היום בדיון, אני מדבר על שני הצדדים, גם השופטים וגם הקהל. היה שם משהו, ניתוק באמת מוחלט בין המערכת השופטת. יש שם גם בחוויה בתוך בית המשפט, אתה רואה למעלה ולמטה, יש לזה גם מחשבה ערכית. היה שם ניתוק. אנחנו הופכים מהשביעי לאוקטובר, אנחנו מאבדים את זה לגמרי, גם פה בכנסת וגם בבית המשפט העליון. אבל בוא נהיה ספציפיים, צעקות בתוך בית המשפט העליון. אז זה בסדר? לא, זה לא בסדר, מצד הקהל, מצד שני ניתוק מוחלט של השופטים לכאב, חוסר קבלה של אנשים לדבר שם ולהיות מיוצגים, לתת לנציגיו של אח של מחבל, את כל טענותיו, כאילו מדובר פה באיזה זכויות אזרח, כאילו אתה, אין לנו פה אירוע, ואני חושב שמי שהיה היום בתמונה הזאת והיה בא רק כאורח נטרלי... אז אני רוצה לשאול אותך, יש משהו שהוא אחר בתוך הקבוצה הזאת של משפחות שכולות, משפחות חטופים, שאנחנו לא ראינו את התמונות האלה בעבר, היו אירועים דומים. אני חושב שיש משהו אחר במשפחות חטופים מול נתניהו.
ויש משהו אחר במשפחות חטופים, מול בית המשפט העליון. מה זה מול נתניהו? בהפגנות קשות מול נתניהו, באמירות קשות נגד משפחת נתניהו. כל המשפחות פה באיזה סוג של סיר לחץ, זה נובע מכל איבוד האמון הטוטלי, גם במערכת המדינית, גם במערכת הצבאית, והיום ראיתי את זה במערכת המשפטית. כי זה הפך להיות אירוע פוליטי, גם חטופים, גם הכל. נקלענו, בגלל שזה קרה לנו בתוך משבר פוליטי, אז כל דבר שנתניהו יעשה, גם אם הוא יעשה משהו סביר, אולי, זה גם יהיה דבר שהוא צריך ללכת. ראשית, כן, אנחנו פה... גם באירוע פוליטי, אבל יש גם מחלוקת פוליטית אמיתית. יש ייצוג של פורום, זה לגיטימי. הוא אומר, המשך הלחץ החמאס, על החמאס יביא חטופים, ואני מציין עובדה, המשך הלחץ על החמאס, הביא עד עכשיו 14 הרוגים. זה ויכוח ביניכם. לא, אבל הוויכוח הזה קיים... להגיד, זה מה שאני חושב. 100%. אתה חושב ככה, אבל זה הוויכוח. אז אמרת את זה, ברור. צריך לנהל אותו בצורה כמה שיותר סבירה. והטענה שלך מופנית לאיזה צד? כי אנחנו רואים, אומר פה איתן... אני, הטענה שלי מופנית לחברת הכנסת טלי גוטליב, שהיא מדברת על בית המשפט, כאילו הוא אויב המדינה, והוא לא. הוא בית המשפט של מדינת ישראל. אולי עושה טעויות, יש לי גם ביקורת על בית המשפט, על כל התמיכה שלו בהתנחלויות כל השנים, יש לי הרבה ביקורת. אבל זה. לבוא ולתאר אותו, כמו שהיא תיארה, רגע, שדה קרב, נלחמים בשדה קרב, ואולי גם עשה טעויות היום, אני לא אומר, אני לא קובע, לא הייתי שם, ולא כולם מכירים איך מתנהל בגץ, ויכול להיות שהוא צריך באמת לגלות יותר חמלה כלפי משפחות, אני מקבל את זה. אבל לתאר בצורה שהיא תיארה, זה בדיוק הבעיה שמפנית אותנו בשנתיים האחרונות של תיאור בית המשפט כאילו אויב הציבור, והוא לא, אין מדינה דמוקרטית בלי בית משפט חזק. יש כאלה שמתארים את בית המשפט. ואת מה שאני אומר עכשיו אמר נתניהו. יש כאלה שמתארים את בית המשפט כאויב, ויש כאלה שמתארים את המשטרה כאויב, ויש כאלה שמתארים את ראש הממשלה כאויב, ויש כאלה שמתארים את קצת, אוקיי, בסדר, כל אלה טועים. כולם. אבל אתה היית שם, אתה אומר שזה יפחיד אותך קצת, לא? זה יכול להיות גם פגיעה פיזית. שאנחנו... לא, לא, לא ברמה של פגיעה פיזית, אני חושב שאם אין לנו בית משפט, אין לנו מדינה. בוא, אני רוצה לחיות במדינה... אני רוצה לחיות במדינה שיש בה בית משפט. אני חושב שגם בית משפט צריך לחיות במדינה שהיא אחרי 7 לאוקטובר, והיא לא ב-6 לאוקטובר. בית משפט צריך לדעת מתי הוא שומע אבא של חטוף. הרי אם פה בכנסת לא היו שומעים אבא של חטוף, היה שערוריה ציבורית. בבית המשפט צריך גם להבין שהציבור משתנה, וכשיש אבא של חטוף שרוצה להגיד משהו, כי הרי כל העניין פה זה, צריך להבין, העתירה פה היא גם האם גופתו של ווליד דקה היא חלק מעסקת החטופים או לא. זה לא, הוא לא בא כי הוא אבא של חטוף. פה בכנסת מגיעים הורים של חטופים גם בדיונים על מיסי הנמל. שם זה היה ערכי לעניין הזה, וזה שבית המשפט מונע ממנו להגיד את דברו. לאן ברור... זה יכול ללכת? זה יכול ללכת לזה שאנשים יראו בבית המשפט, כאילו, מה זה יכול ללכת? אנחנו נמצאים כבר באירוע כזה, שיש אנשים שרואים בבית המשפט את המבטח שלהם במקום הממשלה, ויש אנשים שפשוט רואים בבית המשפט כאויב שלהם. אומר מוסי רז, אם חברת הכנסת גוטליב מדברת איך שהיא מדברת, ועוד חברי כנסת, אנחנו עדים לתהליך בשנים האחרונות שבית המשפט הוא האויב בעיני קבוצה מסוימת. אז... אנחנו עדים לתהליך, קודם כל זה תהליך נורא, כן? אני פה מסכים, מוסי, אין לי פה ויכוח עליו. אבל בעיניי זה תהליך נורא גם שראש ממשלה הוא אויב. כאילו אויב נורא והיום, אפשר לרצוח אותו, אפשר לקרוא לרציחתו בכיכר העיר, זאת אומרת, אף אחד לא... בוא נזכור שגם היה ראש ממשלה שנרצח באמת, לא רק קראו לרציחתו. לא, אבל אתה כל הזמן הולך, תדבר עליו. אני לא מרקח שום דבר, אבל יש כאן what about שאתה עושה כל הזמן. לא what about. אני אומר, דיברה כאן הרגע חברת כנסת. אבל אתה עשית גם. והיא דיברה על בית המשפט. והיא דיברה על בית המשפט כאילו הוא אויב מוחלט. כך היא דיברה, ככה מדברים על אויב. אתמול היינו עדים גם לאירוע טלוויזיוני לא פשוט. אנחנו, אין לנו את היכולת להראות את זה, ואולי טוב שכך. אמו של החטוף. אבינתן אור, דיצה אור, יושבת באולפן טלוויזיה, והיא מבקשת להגיד כמה מילים, מסר ליחיא סינואר, ואז היא אומרת, בוא תיקח, במקום, אנחנו תחזיר את כולם, ותיקח 5 חטופים, את הבן של גלנט, את הבן של הרצי, את הבן... טקסט מאוד מאוד קשה.
קודם כל זה טקסט קשה. אתה ממה שאתה יודע, היא התכוננה, לזעזע, היא רצתה מה? אני אגיד מה דיצה, ולא מעט, ועוד מספר משפחות מרגישות. בוא נגיד את הדבר הזה. מערכת הביטחון תומכת כמעט כולה בעסקת החטופים שמולה לעניין. העסקת החטופים הזאת הולכת להשאיר, ככל הנראה, את הבן של דיצה אור ועוד עשרות צעירים, הרבה שנים בשבי חמאס. זה התחושה, זאת האווירה וזה הידע שיש למשפחות חטופים בנושא הזה. כי כל הצעירים, כל החיילים, וכל מי שהוא לא מקרה, הוא לא בשלושים, שחלקם גם מתים, הולך להישאר שם הרבה זמן, כי ישראל הולכת לוותר על הנופל. אבל היא ידעה שהיא הולכת לעורר... היא לא ידעה שהיא הולכת לעורר זה. היא לא אשת טלוויזיה מומחית שמבינה את, בסינקים בדבר הזה, היא בהחלט יודעת להתראיין, כן? היא מבינה את המדיום, אבל היא לא מומחית. היא אמרה, הכעס שלה, גם הנתניהו, דרך אגב, אתמול בשיחה, היא, בשיחה עם נתניהו, היא הכי כעסה על ראש הממשלה מכל המשפחות, בסדר? אבל היא לא הזכירה אותו. לא הזכירה אותו הפעם, כי הוא לא תומך בעסקה. היא דיברה על העסקה נטו, ומה היא אמרה בעסקה נטו? אתם תומכים בהשארת הילד שלי בחמאס. אתם רוצים לתמוך? שלחו את הילדים שלכם. האם אני אוהב את האמירה הזאת? היא לא אוהב. האם זה מותר לאמא של חטוף לדבר ככה? בוא, אנחנו... אז אולי באמת, מה אתה חושבת על זה? אומרים שלאמאות של חטופים, מותר להגיד הכל. מוסי, בקצרה, אני חייבת... אמרה מה שאמרה, אני כמובן לא מסכים איתה, אבל... אבל מקבל את הכל. וצריך להחזיר את כולם, אבל אם אפשר להגיד כך למי שתומך בעסקה, אז מה אם מי שמתנגד לעסקה, הוא מתנגד להחזרת כולם, והוא גם מי שתמך... בלחץ הצבאי הזה, בלחץ הצבאי שצודק ברק, המלחמה הכושלת ביותר בתולדות ישראל, שגרם להרג של לפחות 14 חטופים, אם לא יותר. כן, טוב. בדברים האלה אנחנו נסיים. מוסי רז, איתן זליגר, תודה רבה. זהו, תודה גם לכם על הצפייה. אנחנו נשוב לכאן מחר, באותו המקום ובאותה השעה. נאחל לכם מכאן שימשך יום שקט אחרינו החדשות עם יעקב אילון. להתראות.